החגים כבר בפתח, ויחד עם החגים, אני לא יודעת מה איתכם, אבל במשך המון שנים, כשאני סבלתי מעודף משקל ואכלתי בצורה כפייתית את המתוקים והבצקים האלה, תמיד תמיד ליווה את המחשבה על החגים, איך אני אסתדר, מה יקרה לדיאטה שלי, האם עכשיו אני הולכת לשבור, כאילו להרוס את כל מה שעשיתי עד עכשיו, או לעלות עוד יותר במשקל בגלל כל הפיתויים וכל זה, וממש הייתי נכנסת לאיזה מין חרדות, לא חרדות ממש, אבל איזה מין מחשבה חרדתית כזאת, או פחד מאוד גדול, מה הולך להיות עם האוכל, עם הדיאטה בחגים, ואוף, נראה לי, כאילו, האם יקרה עוד פעם את העניין הזה של לעלות 2-3 קילו בתקופה הזאת, שאחר כך זה כזה מאבק להוריד אותם. מזדהים עם העניין הזה? אז המסר של השבוע בדיוק בשבילכם. אני רוצה לעזור לכם לעבור את התקופה הזאת בשלום. כי זה באמת תקופה מאתגרת. זה חוסר שגרה וזה הרבה זמן, כי זה חודש שלם. אפילו פסח זה רק שבוע, עכשיו זה גם ראש השנה, גם כאילו כל הזה מסביב. והרבה פעמים אנשים לוקחים חופשות בזמן הזה, כי זה הרבה ימי חופש. וגם סוכות, שזה שבוע שלם, רק סוכות. אז בואו אני אעזור לכם. דבר ראשון שהכי חשוב לעשות זה להפסיק לעשות דיאטה. אל תחשבו על דיאטה בחודש הזה. בואו ניקח איזושהי מטרה שהיא מעשית, שזה שמירה על המשקל, לא לעלות במשקל. לא משנה אם ירדתם מקודם או לא ירדתם מקודם, הרי מה שיותר חשוב זה לשמור על הקיים, או על ההישגים שיש, ולא להפסיד עוד. וזה הרבה יותר חשוב מלרדת עוד קילו או שניים בחודש הזה. אז גם אם אתם באיזושהי תוכנית של ירידה במשקל, או אתם מנסים לאכול בריא, תפסיקו לחשוב על הירידה במשקל, ותתחילו לחשוב על בחודש של החגים, לשמור על הקיים. דבר שני זה, שזה בעצם נטייה מאוד מאוד טבעית שלנו כבני אדם, כל הזמן לחשוב מה יכול להשתבש. כאילו, להיות היפר מודעים לסכנה שעורבת לנו בפינה. עכשיו, לפני עשרות אלפי שנים, כשגרנו בסוואנה, ובאמת נמר יכל לטרוף אותנו בכל רגע מעבר לפינה, זה הועיל לנו להישרדות. אבל היום שהחיים שלנו יחסית בטוחים, הפחד הזה לא משרת אותנו, אלא להפך. מה שקורה זה שהמוח האוטומטי שלנו הוא מה שהוא שומע, מה שהוא רואה, זה מה שיש. ואם כל מה שהוא שומע זה, אני אפול, אני אפול, האם אני זה, האם אני אשבור את הדיאטה, האם אני אלה במשקל, האם אני אאבד את זה ואתחיל לזלול מתוקים ובצקים כאילו שאין מחר, זה המציאות שקיימת. ואז הסיכוי שזאת תהיה המציאות שלכם הרבה יותר גבוה. אז להפך, קחו את המוח המודע, תפעילו אותו על המוח האוטומטי, ותתחילו לדמיין את עצמכם עוברים את החגים האלה כמו מלכה, כמו מלך. איך תדמיינו את עצמכם בוחרים את הסלט ואת הירקות ואת החלבונים הבריאים, ואומרים לו תודה אולי לכל המתוקים והבצקים, שאוכלים ארוחות בלי לחם, שלא עוצרים בגלידה, כאילו בשביל זה, אלא לוקחים אולי כמה אגוזים טריים, במקום לזלול כל מיני מתוקים ובצקים, לקחת אוכל אמיתי. תדמיינו את עצמכם בצורה, מתוך בחירה, בוחרים לאכול בריא, לאכול אוכל אמיתי, אוכל שאלוקים ואמא אדמה התכוונו שנאכל אותו. תדמיינו את עצמכם מגישים פחות מנות אחרונות כאלה של עוגות ובצקים ומתוקים, ויותר פירות ודברים שמטיבים לבריאות של האנשים. ואם אתם בכלל נמנעים, אתם כבר באיזושהי תוכנית של הימנעות ממתוקים ובצקים, תדמיינו את עצמכם עוברים את החגים האלה ואומרים לא תודה ומתכוונים לזה. שאתם לא צריכים, זה לא האוכל שלכם, אז אתם לא צריכים את האוכל הזה. ותדמיינו את עצמכם כאילו שם בגדול, עם עוצמה, עם רצון. אז זה הדבר השני לעשות. אז הדבר הראשון, להפסיק לעשות דיאטה. לשאוף לשמירה במשקל, זה מצוין לתקופה כזאת כמו חגים. דבר השני, זה לדמיין את עצמנו מצליחים לאכול בצורה שהיא בהלימה עם הרצון וגם עם הערכים שלנו ועם האמונות שלנו לגבי אוכל בריא. ועכשיו בא הדבר השלישי.
זה שאם אנחנו מדמיינות את עצמנו עושות את זה, אז הפעולות אחר כך צריכות לבוא בהתאם. ומה זה אומר? בעיקר, בעיקר בתקופה כזאת כמו של החגים, לתכנן מראש. לתכנן מראש מה אני הולכת להכין בארוחות, מה אולי מעבר לכוחותיי להתחיל להביא לתוך הבית או להגיש למשפחה, לאורחים, האם באמת חייבים שתייה מתוקה על השולחן או לא, לתכנן איך אני מארגנת לעצמי את האוכל שנכון לי בכל הזמנים האלה והתוכניות האלה, במקום כאילו לסמוך שיהיה בסדר. אז אנחנו יודעות שבסביבה התזונתית שלנו היום אי אפשר לסמוך שיהיה בסדר. בגלל זה רוב המבוגרים שמנים ואו חולים מאיך שהם אוכלים היום. הסטטיסטיקה מדברת בעד עצמה. אז אנחנו חייבות וחייבים להכין מראש. לתכנן מראש איך הולך להיות הארוחות ולהכין מראש את האוכל. זה אומר, כן, להיות נכונה להשקיע את העוד 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות בעצמי, אולי גם באחרים, כדי לדאוג שיהיה אוכל בריא איתנו בנסיעות, בארוחות הגדולות, במקומות האלה. אז זה משהו, הרבה פעמים השינוי בגישה וגם בפעולות שלנו, התכנון מראש וגם השינוי בגישה, פשוט לצפות ולתכנן ולראות את עצמי אוכלת בריא. זה יכול להיות הרבה פעמים ההבדל בין שבאמת אנחנו כאילו מפוצצים את הכל ונכנסים לתסמונת אם כבר אז כבר, שזה הדבר הכי גרוע שרק אפשר לעשות, כי אז זה הכי הכי קשה לחזור למסלול אחר כך, או שאנחנו פשוט אוכלים בריא. וגם אם קורה ומפקששים או מחליטים לעשות איזשהו יוצא מן הכלל ואפילו בצורה מודעת, לא לעשות מזה טרגדיה. לחזור למסלול מיד אחר כך, גם אם טועים, אנחנו טועים, אז מה? חוזרים למסלול. אם אנחנו ניקח את הגישה הזאת, גישה שלא כאילו האם אני אקשל, האם אני אקשל, האם אני אקשל, אלא אני אצליח, אני יש לי את כל הכוונות להצליח, וגם אני אעשה את הפעולות שאני יודעת לעשות אותם כדי להבטיח כמה שיותר את ההצלחה הזאת, וגם אם זה אומר להשקיע קצת, גם אם זה אומר להיכנס לאזור קצת פחות נוח לפעמים, זה כל כך שווה את זה. הרי אם אנחנו מתכננים מראש את האוכל שלנו, אז הראש שלנו שקט לגבי מה יהיה, מה יהיה. ואז זה לא רק חוסך מבחינת האוכל עצמו, אלא גם מבחינת האנרגיות המחשבתיות שאנחנו משקיעות תוך כדי האירועים עצמה. כי אם אני יודעת שיש לי קופסה של ירקות בתיק, או יש לי איזה קופסה, כאילו משהו שלקחתי עם עצמי למקרה שאין אוכל טוב לאכול, אז אני רגועה ואני יכולה ליהנות מהאירוע, במקום כל הזמן לחשוב ולתהות האם אני אוכל את הסנדוויצ'ים או לא אוכל את הסנדוויצ'ים, כי אין משהו אחר לאכול. אז אם אתם אהבתם את הסרט הזה, בבקשה תעשו לייק ושתפו אותו. ועכשיו יש לי הודעה חשובה בשבילכם. זה בעצם המסר השבועי האחרון, לפחות לתקופה הקרובה, כי אני עוברת לעשות את המסר השבועי שלי רק באנגלית. אז קודם כל, אם אתם רוצים להמשיך לשמוע אותי ולקבל את המוטיבציה ורעיונות, אפשר בהחלט פשוט באנגלית, והיום יש את האמצעים לעשות את התרגום שתבינו את זה מספיק טוב, אז תרשמו בקישור שיש כאן לאימייל האנגלית שלי, ואתם תקבלו את זה כל שבוע ישר לאימייל. חוץ מזה, אנחנו לא משאירים אתכם ריק בלי כלום. יש לדעתי משהו כמו איזה 3 שנים של סרטונים ומסרים שאני העליתי בשנים האחרונות כל שבוע. אז כל שבוע אנחנו ניקח איזה משהו מהעבר ונעלה אותו עוד פעם, כשנוכל להיזכר גם בדברים שכבר אמרתי קודם. הרי אני חוזרת על עצמי לא מעט וזה נהדר, כי המסרים האלה זה חשוב לשמוע ולדעת אותם כל הזמן. אני רוצה מאוד מאוד להודות לכל הקהל שלי שעוקב אחריי במסר השבועי שלי, ושיהיה לכם באמת באמת שנה הכי טובה שרק יכולה להיות. שנה של בריאות, שנה של שלום ושלווה עם האוכל ובכלל, לכולנו ולכל עם ישראל. ביי ביי.